ערב טוב. ערב טוב מאוד. מה שמך? השם שלי הוא פדאבה, פדאבה דבבה, אני אוהבת פדאבה, פדאבה דבבה. כרמיאל רוקדת, כל העיר מעגלים של תלבשות ושל חולות ובפרחים, עם ים של חיוכים, והעיר הזאת ממש חלום, ושהיום הופך ללילה, והלילה ליום. רוקדים שם הגנים, הקניונים, הנעורים, רוקדים העמקים, הרחובות וההרים, והצלילים נובעים מכל גבעה שתסתכל, כי חגיגת מחול, כי חגיגה לישראל. רוקדים החלומות על אהבה שתתחדש, רוקדים המבטים מתוך תקווה שתתרחש, רוקד כל הגלים. ערב טוב. ערב טוב גם לך. מה שמך? אורן. איך אתה מבלה לפסטיבל מחולות 2015? כן, ים של אנשים, איזה כיף פה. כן, מה התוכניות? מה אתה צריך לבלות? ללכת לטייל, ללכת למופעים, להסתובב עם חברים, לראות צלמים חתיכים כמוך. אתה לבד פה? לא, להסתובב עם אשתי וחברים. יפה, מה התוכניות? הולך לרקוד היום? לרקוד לא, אני חושב שאני קצת זקן בשביל זה, אבל אני יותר נהנה לראות את כולם רוקדים, זה עושה לי טוב. אוקיי, אתה רוצה לאחל משהו? לאחל לכל תושבי כרמיאל רק שמחה בלב. אוקיי, תודה רבה. כרמיאל רוקדת, כל העיר מעגלים של תלבשות ושל חולות ובפרחים, עם ים של חיוכים, והעיר הזאת ממש חלום, ושהיום הופך ללילה, והלילה ליום. רוקדים שם הגנים, הקניונים, הנעורים, רוקדים העמקים, הרחובות וההרים, והצלילים נובעים מכל גבעה. ערב טוב. ערב מצוין. הצלה מספר 1 בכרמיאל. איפה הוא? אתה, מה שלומך? בסדר, מה קורה אחי? בסדר, מה נשמע? מה התוכניות? איפה אתה הולך לבלות היום? שעה פה ובבית כנראה. אתה אוהב לרקוד? אתה בעצם... אני מצלם. אתה רוצה לאחל משהו למישהו? אני רוצה לאחל לחברי פה. בוא לפה, בוא. איך קוראים לו? אביתר. שאיתו זה הבן אדם שהכי כיף להסתובב איתו פה בסדר. זה כבר שנה שנייה שאנחנו בכיף ככה מסתובבים. חבר'ה לא זורמים. אבל סבבה, אתה יודע, נהנים. אוקיי, תודה רבה. ערב טוב לימור. ערב טוב. מה שלומך? הכל נפלא. אז איך את מבלה בפסטיבל מחולות 2015? אני נהנית מכל רגע, מוצפת באהבה ואוהבת את זה. וכיף, נעים, כיף שיש משהו בכרמיאל. איך היה להשתתף בתוכנית אקס פקטור? חוויה נדירה, חוויה עוצמתית. זכיתי להגיע לבמה הזאת ונהניתי מכל רגע. מה התוכניות שלך? להמשיך לשיר, כל האירועים, איפה שיקראו לי אני אגיע באהבה ואני אשיר מכל הרגע. את רוצה משהו לאחל לכרמיאל לכבוד פסטיבל מחולות? ודאי, קודם כל שימשיך ככה, שיהיה מלא אנשים כל הזמן שיבואו ויכירו את העיר המקסימה שלנו ויראו שכיף לחיות כאן, אולי גם יעברו לגור כאן אצלנו. וכיף, אני כל השנה מחכה לפסטיבל הזה, אני אוהבת מאוד מאוד את הפסטיבל. יופי, תודה. עם מי את מבלה היום? אני מבלה עם הבת שלי ועם חברה טובה שלי, ליונה. אהלן, יונה. מה דעתך על החברה שלך? היא מקסימה, יש לה קול נדיר, זמרת ענקית, וכולנו אוהבים אותה מאוד. אוקיי, אז תודה רבה. המשך יום נעים, תודה. תודה. כרמיאל רוקדת, כל העיר מעגלים של תלבשות ושל חולות ובפרחים, עם ים של חיוכים, והעיר הזאת ממש חלום, ושהיום הופך ללילה, והלילה ליום. רוקדים שם הגנים, הקניונים, הנעורים, רוקדים העמקים
מבטים מתוך תקווה שתתרחש.